זהו, זה הכל. והיה לו תוכניות וסיפורים. מחשבה כולה. עכשיו אתה בתוך מחשבה של מישהו אחר. אני יודע שזה לא נראה לך הגיוני, אולי כן. זה בטוח הגיוני. אבל זאת אומרת שאם בשנייה אחת מפסיקים לחשוב על אחד, אתה נראה. או שאני חושב על כולנו, יושן על כולנו. יש גם את האופציה שאני זה שחולם. אני זה שחולם, זה לא הגוף הזה, זה לא התודעה שלך. זה הכל. זה מישהו אחר שחולם את הכל. אבל אתה לא, אתה נפרד. בחוויה שלך אתה לא חולם את הכל. גם נכון. אבל זה יכול להיות בסוף. כל התחלות האלה שיש... מישהו חולם אותי. איפה זה נמצא העניין הזה שיש לכם? מישהו חולם אותי, אולי גם מישהו חולם אותו. נכון, נכון, נכון. גם על זה, גם על זה יש פרק בספר. מה אתה אחרי? כל מה שתצחים יש פרק בספר. אם זה עכשיו, עכשיו... מה זה איזה דרגה זה כבר סתם לעניין? שום דבר. עכשיו, אם יש נושא שלא נמצא בספר, זה אומר שהוא היה מטופש מדי. זה הכל. זה אומר שאתה כנראה כל כך טיפש, שזה, עזוב, זה לך למישהו אחר שסביר לך. אבל אם אתה קצת מבין, אז כל השאלות המוזרות האלה, אולי ככה, כאילו כל השאלות הכי מוזרות, יש להם את התשובה פה. כאילו, אם תאספו את כל הספרים, כולם הסבירו הרבה הסברים, ולכל אחד יש בספר שלו מדור שמסביר מה אי אפשר להבין. כאילו בכל איזה פילוסופיה, יש תמיד את האזור שאומר לך, תקשיב, ואת זה אי אפשר להבין, וזה מעל השכל. אז פה יש את כל הדברים ששם אמרו שאי אפשר להבין, יש פה בספר מסודר, מה התשובות? בעצם מי שקיבל את התנ"ך הוא זה שהסכים לזה.